ישאל שלום לך. בוקר טוב, אדי. איש המועצה לשלום וביטחון, מי שלווה גם את אהוד ברק וגם אחרים בניסיונות הכושלים הקודמים. אתה מריח כאן שינוי, שאול? עדיין לא, עדיין לא. כי אם אנחנו ננקה את כל מה שאנחנו מכנים כרטיס הכניסה למסע ומתן, אנחנו עדיין אמורים להתמודד עם הדבר המרכזי, וזה סוגיית הגבולות וסוגיית הביטחון. אבל צודק ראש הממשלה שאומר, סליחה, הקלף היחיד שיש לי זה הגבולות. אתם רוצים מלכתחילה, הרי כל השאר זה פקה פקה. אתם רוצים שמלכתחילה אני אגיד לכם 67? אז גמרנו, אני מוכר את הכל לפני שאני מקבל ממכם משהו. קודם כל, אחרי 20 שנה של מסע ומתן, צריך להפסיק לחשוב במושגים האלו של קלפים, וראש הממשלה צריך להעמיד לנגד עיניו מה האינטרס האמיתי של מדינת ישראל. והוא כבר התבטא יותר מפעם אחת בעניין הזה, ביחס לחשיבות של ההיפרדות מהפלסטינים, וההגעה והשמירה על מדינה דמוקרטית של העם היהודי. ולכן הדברים האלה לא חדשים. הרי הוא לא מתחיל את המסע ומתן. אנחנו מדברים כאן על תקופה ארוכה, שבה גם שני ראשי ממשלה ניהלו את המסעים ומתנים עם הפלסטינים, והקלפים הם כפולים. אנחנו יודעים בגדול שמדובר על גבולות וירושלים שישראל יכולה לשחק איתם, והפלסטינים יכולים להיות גמישים בסוגיית הביטחון ובסוגיית הפליטים. תן לי כאיש שמאל את הקווים האדומים שלך מבחינת ישראל. אני אתן לך קודם כל לא כאיש שמאל, אלא כציוני. וזה הבדל משמעותי, ובוא ניפרד מהמושגים של שמאל וימין, הם לא מסבירים שום דבר. שהם עדיין חשובים, כי כאיש שמאל מבחינתך, 1967 זה לא מילה גסה. כן, אז אני אגיד לך למה היא לא מילה גסה. א', משום שמעוגנת בהחלטות הבינלאומיות ומגובה על ידי הקהילה הבינלאומית בכללותה, כפי שראינו את זה בהכרה במדינה הפלסטינית כמדינה לא חברה באום שנה שעברה. ומבחינתי הפרמטרים הם מאוד ברורים ביחס לנושא הטריטוריאלי. קווי 67 כבסיס וחילופי שטחים. דני דיין דיבר על ההצעה המופקרת שלכאורה של אולמרט. הוא רק שכח לציין שבתוך ההצעה הזאת ביחס לנושא הטריטוריאלי, ישראל תוכל להשאיר 85% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק בבתיהם ובריבונותה. צריך גם לציין שמול זה עמדה הצעה פלסטינית, שלמרות שבשטח היא נראתה פחותה יותר, גם היא בסופו של דבר מאפשרת להשאיר 75% מהישראלים. אוקיי, 67 פלוס מינוס. ירושלים, איפה אתה אומר? ירושלים, הקריטריון הוא הפרמטרים של קלינטון. אנחנו מחלקים את מזרח ירושלים, ואני מדגיש את מזרח ירושלים, אותו שטח שסופח לישראל, על ידי העיקרון הדמוגרפי. השכונות הישראליות, היהודיות, שיש בהם קרוב ל-200,000 איש, יישארו בריבונות ישראל. 28 הכפרים והשכונות הערביות יהפכו להיות חלק מהבירה הפלסטינית. מה שערבי פלסטיני הוא מה שיהודי ישראלי. בדיוק. זכות השיבה, איפה אתה עומד? אני אומר, אין, הדיון על זכות השיבה לא באמת מתקיים. הרי הסיפור האמיתי הוא הנושא של איך מממשים את ההגדרה הזאת. וכאן, אם אתה מסתכל לאורך כל המסע ומתן, בקמפ דיוויד, בטאבה, באנפוליס, ועד היום, הפלסטינים מדברים בסך הכל, בסופו של דבר, על חזרה סמלית של פליטים. והפער, להזכירך, באנפוליס, הפער האחרון עמד בין 25,000 מהעמדה הישראלית לבין 100,000 מהעמדה הפלסטינית. שניהם בטלים ב-60, בעיקר לאור העובדה שגם אם תקבל את העמדה הפלסטינית, מה שלא יקרה, אתה עדיין מחזיר ומעביר לאחריות של המדינה הפלסטינית שתקום למעלה מ-300,000 פלסטינים שמתגוררים במזרח ירושלים. כן, תגיד. שאול, מניסיון נושא הביטחון. כן, רציתי לשאול אותך, נוכחות צבאית ישראלית לאורך נהר הירדן מקובל עליך? לתקופה מוגבלת. בסוף, לתקופה מוגבלת אנחנו צריכים את הנוכחות הזאת. זה מעין מיתוס שיותר נוח יהיה לחיות איתו בחברה הישראלית, אבל לאורך זמן אנחנו ללא ספק צריכים בקרה על מה שקורה על הקו הזה. תגיד, הנוסחה ההיסטורית הישראלית שאומרת השמאל הוא טוב ביציאה למלחמה, הימין הוא טוב בעשיית שלום. טוב מהבחינה הזאת שאז הקונסנזוס הישראלי מאחורי שני הצדדים, בשני האירועים האלה, הוא הרבה יותר רחב. המיתוס הזה מקובל עליך? לא. כי מה שקורה בסופו של דבר, אני שוב שולל את החלוקה הזאת שמאל וימין. בסופו של דבר, מה שקורה בימים,
זה תהליך של התפכחות שהיו שותפים לו מבגין, דרך שרון, דרך אולמרט, ואת עכשיו ההתבטאויות האחרונות של ביבי נתניהו מעידות שהוא עלה על תחילת הדרך, והתפכחות ביחס למטרה האסטרטגית של מדינת ישראל. זה לא קשור לשמאל ולימין. צריך להיות מפוכח ביחס מה ניתן להשיג בהסכם הזה עם הפלסטינים, להבין את מערכת היחסים שלנו עם ארצות הברית, מערכת היחסים שלנו עם העולם הערבי והיכולת שלנו להתמודד באמת עם האיום מאיראן. זה מה שצריך לעמוד לנגד עיניו, ולא סיסמאות של חזק ואמיץ. אלוף משנה במילואים שאול אריאלי, יש המועצה לשלום וביטחון, תודה רבה לך, בוקר טוב. בוקר טוב. אני שוב איתך. אז תשמע, היום יש יום הולדת 65 לרבקה זוהר. מזל טוב. ברור שבחרנו שיר שלה, מסתבר שהוא עד כדי כך שלה, שלפחות לפי ויקיפדיה, נתן אלתרמן כתב את זמר שלושה תשובות, במיוחד בשבילה. כדי שהיא תשאיר אותו, זאת הכוונה. צריך לבדוק את זה. בדקתי את זה, זה ויקיפדיה. זה לא עליי. שנת 69, רבקה זוהר בת 21, ככה זה נשמע.